שלום, הפעם נראה איך מציירים עיגול בתוכנת הגימפ. לכאורה, פעולה פשוטה שעושים בקלות בכל תוכנת ציור הכי בסיסית, אבל המשתמש המצוי או המתחיל שיפתח את גימפ וינסה למצוא איזה כלי שמצייר עיגולים, לא ימצא אותו. והסיבה לזה היא שגימפ זה לא תוכנת ציור, היא לא מיועדת לציור, זה תוכנה למניפולציה בתמונות, לא לציור. זה לא אומר שאי אפשר לצייר, אבל זה נעשה פשוט בצורה אחרת. אז איך עושים את העיגול? אני בוחר את כלי הסימון של העיגול, כלי שמסמן שטחים אליפטיים, צורה אליפטית. תוך כדי לחיצה אני לוחץ על שיפט כדי לעשות עיגול מושלם. אם אני עוזב את השיפט זה חוזר להיות צורה חופשית, אם אני לוחץ זה עושה לי עיגול מושלם. אני עוזב, הולך לתפריט Edit ובוחר ב-Stroke Selection. זה מצייר לי את העיגול הזה. פה אני בוחר את העובי, אני אבחר 10 ולוחץ על Stroke. ואפשר לראות שהוא צייר את התוואי החיצוני של הבחירה הזאת בעובי שרציתי. אבל אם אני מסתכל על העיגול הזה אני רואה שהוא לא כל כך טוב. כי בחלק הזה הוא צר, בחלקים האלה, ובחלקים האלה הוא עבה יותר. העובי שלו לא אחיד, וזה לא העיגול שרציתי. אני רוצה עיגול שהעובי שלו שווה בכל מקום. אז אני אמחק את מה שעשיתי, ושוב פעם אעשה בחירה עגולה, לחיצה על השיפט, והפעם במקום, לפני שאני עושה את הסטרוק הזה, אני הולך ובוחר לנתיב, to path. אני עושה בחירה לנתיב. נתיב זה מושג שקיים בכל תוכנה לעיבוד של תמונות. עכשיו אני הולך עוד פעם ל-Edit, אבל במקום לעשות Stroke Selection כמו קודם, אני עושה Stroke Path. וזה פותח לי את אותו חלון, אני לוחץ Stroke. וזה צייר לי עיגול, אני לא יודע למה הוא לא צייר לי את זה בעובי שרציתי. עכשיו. אפשר לראות שהעיגול הזה, העובי שלו שווה בכל מקום. זה מה שרציתי לעשות, וככה למעשה זאת הדרך לדעתי הכי קלה לצייר עיגול בתוכנת הגימפ. להתראות בסרטונים הבאים.